נו, תשחה. זה קשה מאוד, כי זה קר מאוד. נפל. אני כבר חכה שזה יתחיל להיות חם יותר, ואני יכול להיכנס יותר. אתה לא מבין כמה קר זה. אם לא תשחה, לא יהיה לך חם. זה... נו, קדימה, תשחה. זהו, מתחיל להיות חם יותר. תתמקד על התופות. גם וידאו. קר לנו ורטוב לנו מאוד מאוד וקר לנו. וואו וואו וואו. מדהים. ירד, ירד, אין זה עכשיו.
המים... Thank you.
אלוף, כל הכבוד. Thank you.
A on do toalety mu nie zawidzia. To ma strzałeczkę toalety, ma to tam. Ale on wchodził tam. Czyli kto by... Ma? A co, zajdziemy do domu? Kaj so ti debu? Dobra, jak sobie wygląda? To samo jest właśnie. Jeszcze tu nie widać, czy czas jest zrobione. Thank you.
תתחילי נטייה ימינה. כואבות לי הרגליים, חתיכת עבודה.
הנה, את לא ראית את זה פה במים? קפץ טאג. בסדר, יש פה מלאנים. הוא אומר, יוהו, עוד לא תפס אותי אף דייר. תפסיק שנייה, עצרתי. מה את רוצה? צילמת?